ערב טוב לכולם. יש היום, זה יום הנישואים של הרבי והרבנית, אז יש כל כך הרבה דברים של היה יום הנישואים של הרבי והרבנית, יש מלא דברים לדבר בזוגיות וגם בפרשת השבוע. אז יש לנו כמה וכמה סיפורים, כשהסיפור המרכזי זה בסוף הפרשה, הסיפור על מלכי התוהו שנשברו ועל המלך של עולם התיקון הדר שהוא היה נשוי, שהוא כך הרבה הרבה נושאים, ובכל זאת אנחנו ניקח הפעם משהו בכלל לא מהפרשת שבוע. השבוע הייתה הילולה של הבת עין. הבת עין זה היה רבי אברהם דוב מעבריץ', שהוא היה חי בהתחלה ברוסיה בעבריץ', ואחר כך זכה לעלות לארץ ישראל. במשך 11 שנים הוא היה כאן בארץ הקודש, היה בצפת, והתורות שלו הם לאורך כל התורות, אז רואים שהקו המנחה זה הקו של השפלות, זאת העמידה הפנימית של ארץ ישראל, זה גם הפנימיות של המלכות, וגם הפנימיות של ארץ ישראל, מידת השפלות, שמידת השפלות היא מעבר לזה שזו המידה היסודית, השפלות וביטול עצמי, הם המאהבות את מציאות האדם המתוקן, זה חלק מהאדם המתוקן, בוודאי ששפלות היא חלק בסיסי מזוגיות מתוקנת, וכל התורות שלו ככה רואים, נלמד היום הזה, ננסה אולי ללמוד איזה תורה שלו, שהרב לימד, ומהתורה הזאת ננסות ככה קצת להתבונן על השפלות בתוך הזוגיות שלנו. בתורה הזאת הוא מביא מדרש, בתיים מביא מדרש, זו תורה שנמצאת בסוף הספר, הספר הוא בנוי לפי פרשיות השבוע, יש ככה על כל פרשה יש תורות, ובסוף הספר, סוף הספר בתיים, אז יש ליקוטים, אז התורה הזאת מופיעה בליקוטים שם שבסוף, הוא מביא מדרש, שהמדרש מספר שכששלמה המלך עליו השלום, הוא סיים לבנות את בית המקדש, הוא בנה את בית המקדש הראשון, אז יש שם איזה שתי ציפורים שעמדו על הגג, שלמה המלך הוא יודע לשמוע גם את שפת החיות, הוא שומע את הציפורים האלה שאחת אומרת לשנייה, יותר נכון להגיד אולי שאחד אומר לשנייה, אומר, את רואה את הבניין הגדול הזה? אם אני ארצה אני יכול עם תנועה אחת לקלקל אותו, כל הבניין הגדול. טוב, שלמה המלך שומע כזה דבר, מה ככה את אומר על הבניין שבניתי? על בית המקדש, קורא לו אותו ציפור, שואל את הציפור, תגיד לי מה, איך אפשר לעשות כזה דבר? איך אתה יכול לבוא, כמו שאת אומר, ולקלקל את כל הבניין הזה? הציפור הזה אמר לו, מה אכפת לך? אני רשאי להתפאר לפני אשתי. ככה עד כאן זה לשון המדרש. אוקיי, הציפור אמר לו, מה אתה רוצה? בפני אשתי אני יכול להתפאר כמה שאני רוצה. ככה בתיים מצטט את המדרש. ואז הבתיים מסביר שמה זה הציפור. הציפור הזה אומר, זה היצר הרע, זה השטן. גם בפרשה שלנו הבתיים מסביר כל הזמן שהיצר הרע, אותו אחד שיעקב נלחם איתו, זה הגסות. שהתכונה העיקרית של היצר הרע, של השטן, זה תכונת הגסות. והבתיים גם פה אומר שזה היצר הרע, הציפור הזה שמתפאר, הוא בעצמו היצר הרע. ומה הוא מתכוון בזה? מה הוא אומר שהוא יכול לקלקל את כל הבניין הזה? איך הציפור הזו יכולה לקלקל את כל הבניין? אז הרי התכלית של בית המקדש זה להשרות את השכינה, שהשכינה תשרה בתוך בית המקדש, בתוך הבית הקדוש הזה. הוא אומר שהוא יכול ככה בתנועה אחת, כמו שהוא מתפאר בפני אשתו, הוא אומר, בתנועה אחת אני יכול לקלקל את הכל, אני יכול שכל מה ששלמה המלך אמר כאן, שהכל יהיה להבל ולריק, ששום דבר לא יוצא מזה. והמלך שואל אותו, איך אפשר כזה דבר? שלמה המלך שואל אותו, שנייה רק רגע. רגע. שלמה המלך שואל אותו, איך אפשר שיהיה כזה דבר, איך אתה יכול לבוא ולקלקל את כל הבית הגדול הזה, את כל מה שאני בניתי, איך אתה, שלמה המלך עושה את הכל בשביל שתשרה שכינה שם, ובסוף גם השכינה שורה, אז הוא אומר, איך אני יכול, אני באופן כללי, מה הקשר שלך אליי? כך אומר לו שלמה, לפי הבת עין, הוא אומר, אני גירשתי אותך על ידי תשובה ומעשים טובים מזמן, כל כך הרבה התייגעתי, זאת אומרת, שלמה המלך בעצם, הוא מגדיר את עצמו, אנחנו יודעים, שאבא של שלמה המלך היה לו גדר של צדיק, דוד המלך אומר על עצמו, וליבי חלל בקרבי, ואומרים חז"ל שהוא הרג את היצר הרע שיש לו בתענית. ושלמה המלך שואל את היצר הרע הזה, אומר את הציפור, אומר, אני גירשתי אותך, אני כבר עשיתי תשובה ומעשים טובים, כל כך התאמצתי, ואתה עדיין מתפאר שאתה ככה יכול להרוס את הבניין שבניתי, וזה מה שהציפור עונה לו, זה מה שהיצר הרע עונה לו, אומר בדברים, ככה בתיים מסביר,
שבעבירות גשמיות אני בטח לא אצליח להסיט אותך. בעבירות גשמיות באמת אתה מתוקן, כך הוא אומר. אבל מה אני כן יכול? הוא אומר, אני יכול עם כזה דבר קל, שאתה גם תגיד לאשתך, תגיד לה, וואי, איזה יופי, וואי, איך אני בניתי את הבית הזה, איך גמרתי את הבניין הזה, ועל ידי ההתפארות הזאת שלך בפני אשתך, אז ייכנס בך איזה קצת גסות הרוח, ועל ידי הקצת גסות הרוח הזאת, השכינה לא תשרה כאן. הקדוש ברוך הוא אומר, שכונת דקה, ככה כתוב, שאני שוכן עם הדקה, עם הנמוך, והשם לא יכול... מי שיש בו גסות הרוח הזה שאומר, אני לא משרה את שכינתי בתוכו, אני והוא לא יכולים לגור בכפיפה אחת. אז עוד פעם, עד כאן זה התורה של הבתיים. ופה אפשר בוודאי, אנחנו רוצים לבוא לקחת את זה באמת, לעניין הזוגיות, לעניין כמו שהציפור הזה מתפאר בפני אשתו, וכמו שהוא מאיים על שלמה, הוא אומר לו, זה כל מה שאני צריך, שאתה קצת תתפאר בפני אשתך, קצת תגיד לה, את רואה את הבניין הזה, את רואה מה עשיתי, זה יגמור את הכל, לא תהיה פה שכינה יותר. זה מה שהיצרה אומר לשלמה המלך. איפה זה באמת אצלנו? כל אחד שיחשוב, הוא חוזר הביתה בצהריים, בערב, גמר יום עבודה, יום לימודים בכולל, כל אחד, על מה אנחנו מדברים? אנחנו חוזרים הביתה, האישה מחכה בבית, על מה אנחנו מדברים? זה שני סוגים של דיבורים טבעיים, ששניהם הם בעייתיים. אוקיי, יש בן אדם חוזר הביתה, הוא מתפאר לאשתו, אמר לה, עשיתי יום ככה, עשיתי יום ככה, הוא מלא בהתפארות. הוא בא עם הרבה הרבה התפארות, זה סוג של נטייה טבעית. נטייה טבעית אחרת שלכאורה זה הצד השני, אבל הצד הזה הוא לא פחות שלילי, שמישהו חוזר הביתה, וזה גם מגיע מאותו מקום, זה מגיע מהישות שלו, מהאגוצנטריות שלו, מזה שהוא שקוע בעצמו. נטייה שבאדם הוא חוזר הביתה, הוא מתבחין לאשתו. או כמישהו חוזר הביתה, על מה אנחנו מדברים כשאנחנו חוזרים הביתה, מה אנחנו מספרים לאישה, או שאנחנו מתפארים מה הצלחנו לעשות היום, או שאנחנו מתבחינים מה עברנו במשך היום. אוקיי, זה לכאורה נראה שני דברים הפוכים, אבל השורש של שני הדברים האלה זה אותו דבר. זה הישות, הישות זה הדבר שדופק לנו את חיי הנישואין, ובכלל את כל היחסי אנוש. ככה או ככה, בטבע של הבן אדם, הוא חוזר הביתה, את העיקר של הישות שלו מול מי הוא מבטא, הוא מבטא את זה בפני אשתו. שוב, יש לנו הישות שלנו, יש הרבה אנשים שאנחנו במערכות יחסים איתם, אבל לאישה אנחנו בדרך כלל הכי הכי קרובים, ולכן באופן טבעי, אז בן אדם את עיקר הישות שלו הוא בא והוא שופך את הכל ככה בפני אשתו. ואז יש את הפסוק, יש פסוק שאומר, נרגן מפריד אלוף. מה זה נרגן מפריד אלוף? אם מישהו מתבחין, אני מבין למה קוראים לו נרגן, הוא רוגן על הזולת, על החברים, על הבוס, על כל מי שיש לו לרגון, להתלונן. אוקיי, על כולם, או שבסופו של דבר בדרך כלל כל הנרגנות בסוף, כל הטענות של האדם בסוף מתנקזות הוא בסוף מתלונן על הקודש ברוך הוא, עליו הוא כתוב, יבל את אדם תסלף דרכו. אוקיי, באדם עושה שטויות ובסופו של דבר על מי הוא מוציא את זה, הוא אומר, ועל השם יזעף לי בו. אז זה שבאדם חוזר הביתה והוא מתבחין והוא נרגן, אני בוודאי מבין למה קוראים לזה נרגן מפריד אלוף. אוקיי, באדם שמתלונן, הוא באמת נרגן, זה נרגן כפשוטו. מה עם מישהו שהוא מתפאר? אחד שהוא בא, הוא לא מתלונן, אין לו תלונות, הוא רק משבח את עצמו, אז גם אחד כזה בדרך כלל, על בסיס מה הוא מגדיל את עצמו, זה שנקרא להתכבד בקלון חברו, הוא בדרך כלל מציב את עצמו מול האחרים, הוא אומר, היה ככה בעבודה, היה ככה, כולם היו כזה, אני הייתי ככה, זאת אומרת, הוא מבליט את עצמו על רקע החולשות של האחרים, וחזל אומרים לנו שמישהו שהוא מתכבד בכבוד חברו, אין לו חלק לעולם הבא. זה גם נקרא שהוא מפריד אלוף. מה זה להפריד אלוף? מי זה האלוף? האלוף זה אלופו של העולם. זה הקדוש ברוך הוא. לבוא ולהפריד את השם מהמציאות, לבוא להתייחס למציאות, או להצלחה שהייתה לי במציאות, אוקיי? או לצרות שהיו לי במציאות, ולנתק את הקדוש ברוך הוא מפה, לנטרל את הקדוש ברוך הוא, זה באמת מה שנקרא להפריד את האלוף. הניטרול הזה כביכול, שההרחקה של הקדוש ברוך הוא מהמציאות, זה ההפרדה של האלוף. אוקיי, אז בן אדם כזה, לא משנה שוב אם הוא מתפאר בכוח שלו, או שהוא מתלונן, מתבחין על מה שהוא עבר היום, ככה או ככה, הוא כאילו מוציא את הקדוש ברוך הוא, את האלופו של עולם מתוך המציאות. זאת אומרת, הוא מתייחס למציאות, הוא לא רואה פה את האלוקות. הרבי כל הזמן הדגיש מהעניין של גאולה, שגאולה זה בעצם גולה, אבל בתוך הגולה הזאת, בתוך הגלות הזאת, רק מכניסים את האלף, את האלופו של עולם. ברגע שאני מכניס את האלופו של עולם, את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא ברורה בתוך הגולה,
אז ממילא הגאולה כבר הופכת להיות גאולה. ומה שקורה כאן זה קורה בדיוק הפוך. מה זה איש? אוקיי? איש זה נוטריקון, אפשר להתייחס לזה בתור נוטריקון, של שתי מילים הופכיות, של עין ויש. איש זה עין, יש, זה התחלה של איש, זה התחלה של עין, הסוף של איש זה הסוף של יש. מה זה יכול להיות במציאות של תיקון? איפה אין, אין ויש יכול להיות ביחד בתיקון? אז באמת להרגיש שעין יש, זה להרגיש שאיך היש הנברא, איך כל המציאות היא כל רגע ורגע, מתהווה מחדש מהעין האלוקי, לבוא ולהבין שיש את הקדוש ברוך הוא, שהוא העין האלוקי, ויש את היש הנברא, הקדוש ברוך הוא כל רגע ורגע בורא מחדש את היש הנברא, הוא בורא מחדש את העין האלוקי, ובסופו של דבר, אז מי זה האיש האמיתי? האיש האמיתי זה השם, השם הוא איש מלחמה, אוקיי? לבוא, להגיד עין יש בצורה מתוקנת, זה להרגיש באמת שהעין האמיתי, הקדוש ברוך הוא, הוא בעצמו הוא היש האמיתי, זאת אומרת שכל המציאות שאני פוגש בעולם היא מעצם הימצאו של הקדוש ברוך הוא. מה זה שאותו אחד הוא נרגן שהוא מפריד אלוף? אוקיי, הוא מפריד את האלף, הוא לוקח את האלופה של העולם. אם אני לוקח מהאיש את האלף, שהאלף היא בעצם בנוטריקון הזה שאנחנו אמרנו, האלף היא העין, היא הבסיס של המילה עין. ברגע שמוצאים את האלף של העין, את האלופו של עולם, את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא מהמציאות, נשאר לנו רק יש מהאיש. אם אלה אותו דבר גם ביחסים בין איש לאישה, יחסים שנקראים יחסי אישות, אם מישהו ביחסי האישות האלה הוא מוציא את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא, של השותף השלישי, של השכינה ביניהם, אז מתוך אישות, אם הוא משמיט את האלף, אז נשאר בסך הכל ישות, זה מה שנשאר. זה להפריד את האלופו של העולם מהמציאות, זה העבודה של הנרגן. שוב, הנרגן זה יכול להיות אחד ש... כפשוט או מתלונן ממש, או אחד שהוא מתפאר, אבל בהתפארות הזאת הוא לא מרגיש את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא. והנרגן הזה שהוא מפריד אלוף, הוא לא רק מפריד את האלופו של עולם מהמציאות, הוא גם אחד שהוא מפריד בין אדם לחברו. אוקיי, מה הנרגן הזה מרגיש? אוקיי, הוא לא רואה את השגחה של הקדוש ברוך הוא, הוא לא רואה כביכול את המציאות של הקדוש ברוך הוא. ואז ממעלה הוא דן את כל המציאות לכף חוב. יכול להיות שיש לו אנשים מסביב, חברים בעבודה, יכול להיות אשתו, ילדים, שהם אוהבים אותו, שהם רוצים אותו. מה הוא מרגיש? הוא מרגיש שהם כולם נגדי, כולם רוצים לעשות לי רע, לכן הוא בא והוא מתלונן. אז הוא גם מפריד בין אדם לחברו, אבל הוא גם מפריד בין איש לאשתו. אותה אישה מרגישה שהאלוף שלה, האיש הוא האלוף נעוריה, אז היא מרגישה שבמקום להתייחס אליה, הוא רק עסוק בישות שלו. הוא חוזר הביתה במקום... שהוא ישמע ככה קצת ממנה איך היה לה היום, במקום שהוא ככה קצת יוריד את הישות שלו, הוא רק מבטא את הישות שלו. היא מרגישה שזה לא מה שהיא חיפשה, זה לא מה שהיא רצתה. עכשיו, השאלה היא באמת אין שום מקום להתפארות בין, ביחסים בין איש לאישה. שוב, זה בוודאי ששוויץ זה דבר רע. אף אחד לא סובל גאוותנים, בטח אישה לא סובלת, הרב פעם הציע, הוא אמר שבשידוחים אם רוצים... לדעת אם זה הזיווג האמיתי, אז קצת תשתחצן, קצת תתגאה באחת הפגישות. ואם אתה רואה שישר הבחורה מורידה לך את האף בזריזות, סימן שיהיה הזיווג האמיתי שלך. הוא רק אמר שצריך להיזהר עם זה. יכול להיות שתיקח את זה כל כך ברצינות ופשוט תזרוק אותך. אז בסדר, בוודאי שלהתגאות זה דבר שהוא דבר מאוד מאוד בעייתי. אבל יש דבר, כתוב בקבלה, בספר האריז"ל, שהאיחוד בין איש לאישה, אז איחוד בין ספירות התפארת והמלכות. אוקיי, האיש הוא התפארת, והאישה היא המלכות. והאיחוד של שניהם, זה האיחוד המתוקן. ממילא, תפארת זה התפארות, זה תכונה של התפארת. אז איך אפשר להתפאר בצורה מתוקנת? האם אנחנו יכולים לחזור הביתה וכן קצת להתפאר על מה שהיה, אבל שזה יהיה מתוקן? אז באמת, אם מסתכלים במה שהבתיין אומר, אז הוא לא אומר שמה שההתפארות בצד עצמה היא שלילית. מה הוא אומר? הוא אומר, אתה תלך ותגיד לאשתך, זה מה שהציפור הזה אומר לשלמה המלך. הוא אומר לו, אתה תלך ותגיד לאשתך, ראית איך גמרתי את הלשון שלו, בטוב גמרתי את הבית הזה, ראית איך בניתי את הכל, איך השלמתי את הבית הזה, ואז מה יקרה? הוא לא אומר שזאת הבעיה. זה שאתה באת ואמרת את זה לאשתך, זה עדיין לא בעיה. הוא אומר, מתוך זה, מתוך ההתפארות הזאת שאתה תבוא לאשתך, אז אתה עלול לגרום, או בוודאי תגרום, שייכנס איזה, הלשון של הבתיים, איזה טינה של גסות הרוח. הוא אומר, ההתפארות מצד עצמה יכולה להיות גם התפארות מתוקנת. התפארות היא לא חייבת להיות עם גסות הרוח, יכולה להיות התפארות שהיא באה בלי גסות הרוח, שהיא באה באמת עם שפלות.
הבעיה זה, הבעיה בהתפארות זה התופעות הנלוות. שמה זה התופעות הנלוות? זה הגסות הרוח הזאת, זה הבעיה. אם יהיה בן אדם, שוב, מה זה אם יהיה בן אדם? יהיה בן אדם, בן אדם יתקן את עצמו והוא יוכל באמת להיות תפארת, יוכל להיות התפארות, אבל נקי מהגסות הרוח, אז לכאורה, לפי מה שבתן אומר, לא יהיה בזה שום דבר, שום דבר רע. ובאמת, האפשרות הזאת היא שאיש יכול להתפאר בפני אשתו בלי שמץ של גסות הרוח, זה באמת תלוי בייחוד הפנימי בין האיש והאישה. אם באמת יש להם ייחוד, הייחוד הפנימי זה תפארת ומלכות, ייחוד פנימי זה הפנימיות של הספירות. אנחנו יודעים, הרב מסביר, שלכל אחת מהספירות יש לה את הפנימיות, אוקיי, יש את הפנימיות של הכתר, של הגימל ראשית בכתר, ויש את הפנימיות של החוכמה זה ביטול, הפנימיות של הבינה זה שמחה וכך הלאה. מה הפנימיות של התפארת? הפנימיות של התפארת היא רחמים, מידת הרחמים היא הפנימיות של התפארת. הפנימיות של המלכות היא השפלות. אז כשמדברים על ייחוד אמיתי בין איש ואשתו, בעצם מדברים על ייחוד בין הרחמים, אם אני מסתכל על חיצוניות, אז זה תפארת ומלכות. אם אני מסתכל על הייחוד הפנימי, על הצד הפנימי, זה הייחוד של הרחמים של האיש, יחד עם השפלות של האישה. מה זאת אומרת? מאיפה יכולה להיות באמת התפארות חיובית? אז יכולה להיות התפארות חיובית של האיש, התפארות כזאת היא תבוא כל כולה, מזה שהוא עם המון המון הזדהות כלפי אשתו, המון, המון רחמים, היום שוב זה מילה קצת טעונה, אמפתיה, לפעמים לוקחים אותה למקום טוב, לפעמים לוקחים אותה למקום לא טוב, אבל רחמים זה מילה עברית מתוקנת, מילה בלשון הקודש. אוקיי, שהאיש הוא כל כך מזדהה עם אשתו, והוא כל כך מרחם עליה, וממילא כל מה שהוא רוצה זה רק ככה לשמח אותה, הוא בא לספר לה לדברים הטובים שהוא עשה, לא מצידו. אוקיי, זה, הוא בא אומר לה, את יודעת, ברוך השם, צריך לעשות ככה, ועשיתי ככה, ברוך השם. כל ההצלחות האלו, הוא אומר, מגיעות ממך. אוקיי, כתוב שאישה טובה, איזו אישה כשרה, עושה רצון בעלה. מה זה עושה רצון בעלה? שהיא עושה, היא מעצבת את הרצונות שלו, היא תומכת במעשים שלו, לכן כשהוא בא, הוא כביכול מתפאר, אז יכולה להיות התפארות שהיא מהישות שלו, אבל התפארות מתוקנת, אז זה מהפנימיות שמתוך רחמים על אשתו, הוא מלא, רבי נחמן אומר שעיקר הרחמים צריכים להיות רחמים על האישה, לא רחמים של איזה מסכנות, רחמים זה סוג של אהבה, רחמי בארמית זה אהבה, זה בעצם סוג של אהבה, אבל אהבה שמגיעה מהזדהות, והוא חוזר הבית, הוא רוצה לשמח את אשתו, הוא מרגיש שבאמת כל ההצלחות שלו, אז בוודאי הם מאלופו של עולם, מהקדוש ברוך הוא, ושהקדוש ברוך הוא נתן לו את אשתו, שהיא תהיה חלק מההצלחות, היא יש לה אחריות גדולה ואחריות רבה להצלחות שלו. ואז ממילא, כשהתפארות כזאת, אז היא מגיעה לא מהישות האמיתית שלו, של האיש, אלא היא באמת היא התפארות שמגיעה מהמון רחמים, מהמון הזדהות עם האישה, עם המלכות, שהיא מבחינת השפלות. אז גם האיש זוכה, לא רק שהוא נותן לה קצת מההתפארות שלו, הוא גם מזדהה עם המידה שלה, עם מידת השפלות, שזה הפנימיות של המלכות, שזה המידה הכי טובה והכי מתוקנת. ואז ממילא כל ההתפארות החיצונית שלו, שהוא בא וכביכול מתפאר וזו התפארות חיצונית, אז זה מלא לגמרי שפלות פנימית, בייחוד הזה, כמו שהוא כביכול מתפאר כלפי אשתו, אז הוא גם מקבל מאשתו את מידת השפלות. ואז באמת, אחד כזה שהוא מתפאר ככה בהתפארות קדושה, אז הוא יכול באמת להינצל מהגסות הרוח הזאת, הוא יכול להינצל מכל הנזקים האלה שעלולים להיות. כשהייחוד הזה באמת הוא כמו שצריך, זה ייחוד של רחמים ושפלות, שהוא קורה כמו שצריך, אז האיש יכול מצד אחד גם להתפאר, שהוא התפארות מתוקנת, ויחד עם זה גם להיות דקה, אמרנו שזה דקה ואת שפל רוח, שהשם שוכן את דקה, ואז השם כשוכן, הוא ואשתו ביחד, הוא הדקה, אוקיי, מלשון דקה ד' כף א', מלשון נמוך, לא מלשון, אנחנו עם מילה דיכאון הרבה פעמים משייכים לשם, אבל דקה זה, יש בזה גם בחינה של שפלות, אז דקה ושפל רוח, דקה זה האיש, ושפל רוח זה האישה, ואז ממילא, שכינה שרויה ביניהם, ככה שאומר, אשכון את דקה ושפל רוח, זה הלשון של הפסוק. הרמזים האלה, הרב אצל הרב, יש נותן הרבה הרבה רמזים, אז בדקה הזה, אפשר גם לזהות, את השלושה דברים נעים שהם מרחיבים את דעתו של אדם. מה זה ראשי תיבות דקה? דקה זה ראשי תיבות דירה, כלים ואישה. כתוב שדירה נעה, כלים נעים ואישה נעה, הם מרחיבים את דעתו של האדם, וזה רמז מאוד יפה, שדירה, כלים, אישה, אז זה יוצא 1225, זה יוצא 25 בריבוע, דקה בריבוע.
וזה גם המילוי, המילוי של של האדם, א' ד' מ', זה גם יוצא דקה בריבוע. אוקיי, לא, דקה בריבוע, אבל זה לא 25 בריבוע, סליחה, זה 625, נכון? דקה בריבוע זה 625, לכן דירה, כלים ואישה, זה יוצא 625. אוקיי, זה גם המילוי של האדם, א' ד' מ', אדם במילוי, זה גם יוצא את אותו חשבון. זה בא ללמד את האדם, אומר לו, אתה רוצה להרחיב את דעתך, אתה רוצה שיהיה לך את השלושה דברים הנעים שמרחיבים את דעתו של אדם, אז הכל, העיקר זה זה בשביל שדעתך לא תזוח עליך. זאת אומרת, מה זה דקה? דקה זה נשמע משהו מאוד מדוכה, דקה אמיתי זה לא מישהו שהוא כל הזמן באיזה דיכאון, באיזה צער, להפך, זה מישהו שיכול להרחיב את דעתו, עם הדירה, כלים, אישה, עם הדברים האלה, והרחבת הדעת הזאת היא לא קשורה בכלל לגסות הרוח. אוקיי, יכול למלא את השליחות שלו בעולם בצורה מפוארת, בהרחבה גדולה, בפאר, לשמח את אשתו, ויחד עם זה, להינצל מגסות הרוח. יש כלל שכתוב מי שנוהג נוהגים אצל אשכנזים, לכתוב שטר תנאים, בחבד זה שטר תנאים שרותמים עליו ממש סמוך לחופה, ושם יש ביטוי כזה, כותבים שהם לא יעלימו ולא יסתירו, בין איש ואישה זה הכלל שבין איש ואישה אין סודות. אין סודות, גם סודות קדושים. מה זה סודות קדושים? יכול להיות מישהו שהוא צדיק נסתר. יש סיפורים על צדיקים הכי הכי גדולים, מישהו שהוא צדיק נסתר הכי הכי גדול. אף אחד לא יודע מה המדרגה שלו, אבל אשתו יודעת. זאת גם את אותה מדרגות הכי גבוהות והכי נעלות, שבן אדם צריך להסתיר אותה מכולם, שהכלל הגדול של העבודה זה הצנע הלכת עם אלוקיך. מה זה הצנע הלכת עם אלוקיך? שכל הדברים הטובים שיש לי זה רק ביני לבין הקדוש ברוך הוא. אוקיי, אז גם דברים כאלה שאני מסתיר אותם מכל העולם מותר, וגם צריך לספר אותם לבן הזוג, בת הזוג. אוקיי, מה זה הצנאי הלכת עם אלוקיך? כתוב שהאישה זה הסוד של שם אלוקים. הזוהר אומר, מה זה משה איש האלוקים? אז הוא אומר שהוא בעל הדמטרונית, שהוא אלוקים כביכול הוא אשתו. אז מה זה הצנאי הלכת עם אלוקיך? לפי זה הצנאי הלכת עם אלוקיך, זה הצנאי הלכת עם אשתך. אתה יכול לשתף את האישה עם כל הסודות שלך, גם הסודות הנעלים שלך, גם את הצדיק נסתר, אתה יכול לשתף אותה בכל הצדיקות, זה לא יפגע בצניעות ובהסתרה של הדברים, וגם צריך לשתף את האישה בכל מיני דברים קשים, כמובן שכשמשתפים גם בדברים פחות טובים, פחות נעימים, אז הדרך הנכונה היא עם הרבה הרבה ביטחון, לא מתוך נרגנות כמו שהזכרנו קודם, שמגיעה מתוך חוסר נתינת מקום לאלופו של עולם, אלא באמת מתוך הרבה הרבה ביטחון. אבל שם טוב אומר שהתיקון היחס והקשר בין איש לאישה, אז הוא תלוי במיוחד בלבוש של הדיבור. יש לנפש מחשבה, דיבור ומעשה. אבל שם טוב אומר שאם יש למישהו איסורים מהילדים שלו, אז זה סימן שהוא פגע במחשבה, ומה שהוא צריך לתקן זה לתקן את המחשבה. אם יש למישהו איסורים מאשתו, אשתו מציקה לו, אז סימן שהוא צריך לתקן את הלבוש של הדיבור, צריך לתקן דווקא את הדיבור. אם יש למישהו איסורים, בלשון הבעל שם טוב זה מהבהמות שלו, מה זה מהבהמות? מכל הגשמיות שלו. אוקיי, משהו התקלקל, המכונת כביסה, אוטו, לא יודע מה, יש לו איסורים מהגשמיות, אז זה צריך לתקן את המעשה, זה פגם במעשה. אז ככה ניקח את הנקודה אותי של הדיבור. אוקיי, הדיבור זה הדבר שהכי הכי קשור לתיקון של הקשר בין איש ואישה. ומה יכול להיות, איזה פגם יכול להיות בדיבור? אמרנו קודם שזה הכי טוב כן להגיד את הכל, אבל להגיד את הכל, זה יכול להיות גם משהו שלילי. מצד אחד אין סודות בין איש לאישה. מצד שני, אם זה לא במקום הרצוי, הרצוי בגימטריה אישה, אוקיי, אם זה לא במקום הרצוי, אז זה יכול להיות, יש פסוקים לא טובים על איש הולך רכיל מגלה סוד, מישהו שהוא מגלה סודות, זה יכול להיות גם דבר לא טוב. יש סודות שהם כן טובים, הפסוק הזה כמה שהוא פסוק לא טוב, אז הולך רכיל מגלה סוד, זה פסוק שרשב"י הוא קרא את זה על עצמו. הוא אומר, אני מגלה את הסודות של התורה. אוקיי? יש דברים שזה סודות, כתוב, כבוד אלוקים אסתר דבר, דברים שצריך להסתיר אותם. ורשב"י הולך לתלמידים שלו, הוא אומר להם, התלמידים הנאמנים זה כמו אשתו, הוא הולך ומגלה להם את הסודות, אותו דבר גם צריך להיות בין איש ואישה. אם אני מגלה את הסודות שלי לא לאשתי, לא במקום רצוי, בגימטרי האישה, לא במקום הנכון, אז אני יכול להיות הולך אחרי מגלה סוד לגריאותה, ואם אני את כל הסודות שלי מגלה בפני אשתי, אז זה כבר הולך רכיל מגלה סוד למעליותה. שאם רוצים, אם אנחנו כבר ברמזים היום, אז יש רמז יפה שהרב
אמר על הביטוי הזה, בין איש ואישה אין סודות, כמה זה בין איש ואישה אין סודות, זה יוצא בגימטריה תורה, תורה. פעמיים תורה, מה זה פעמיים תורה הזאת? יש לנו לכאור תורה אחת, לא? יש לנו תורה שבכתב ותורה שבעל פה. כתוב שהתורה שבכתב היא כנגד האיש, תורה שבעל פה היא כנגד האישה, והתורה, תורה זה הייחוד בין האיש והאישה, אז בין איש ואישה אין סודות, בגימטריה זה תורה, תורה. איך זה קשור גם מה הקשר בסודות בין תורה שבכתב ותורה שבעל פה? לכאורה בתורה שבכתב היא נראית מאוד מאוד נגלה, מאוד גלוי, אבל יש בה מלא סודות. איפה כל הסודות האלה מתגלים? כל הסודות של התורה שבכתב מתגלים דווקא בתורה שבעל פה. זה, כל אחד יכול לחשוב איפה זה בא לידי ביטוי מול אשתו, שכל הסודות שלי מתגלים בתוכה גם. אם מישהו באמת מרגיש שאשתו היא איש כגופו, הוא מרגיש שאין הבדל בינו לבין אשתו, אז ממילא מה שאני יודע, אני גם יכול לספר לה, אין שום הבדל בין הידיעה שלי לבין הידיעה שלה. וככל שאני יותר מתעצם איתה, ויותר מספר לה, ויותר משתף אותה, ומשתתף איתה, ומרגיש את הקשר אליה, אז ממילא אני גם יותר מתקשר למידה שלה, שזאת מידת השפלות. וממילא זה מה שמציל אותי מהנזקים של ההתפארות. אמרנו קודם שהפסוק אומר, ואת דקה, הוא שפל רוח, הוא מרגיש ואת דקה, כל הדקה שיש לי, כל השפלות שיש לי, זה הכל בזכותך, הכל ממך, את השפלות, ואז באמת, כשכל האווירה בבית, זה אווירה של רבויה שפלות, זה נשמע משהו מאוד מדכא, אווירה רבויה שפלות, לא? אדרבה, זה אווירה כזאת, שפלות זה כשאני לא מייחס את הדברים לעצמי, ממילא, כשזה האווירה בבית, אז גם הבן אדם מתפאר, הוא מתפאר, היא מתפארת, אז זה לספר את השבח, את הפאר של ההשגחה הפרטית של הקדוש ברוך הוא, ואז מרגישים את השכינה ביניהם, שכינה ביניהם זה הדיבורים שלהם. הזכרנו את הבתיים, זה הכל תורה של הבתיים, אז לבתיים היה אח, ואותו אח היה עושה מופתים, הוא היה מספר ככה בפשטות את המופתים שהוא היה עושה, מישהו ככה קצת היה... חלסת לספר את המופתים, הוא אומר, מה אתה רוצה? זה מופתים שלי, של הקדוש ברוך הוא. מה הבעיה לדבר בשבחו של הקדוש ברוך הוא? אז שוב, זה האווירה של מישהו שהוא באמת מאוד מאוד בשפלות. הוא יכול לבוא ולהגיד, זה לא שאני עשיתי ואני עשיתי. זה המופתים, זה מופתים של הקדוש ברוך הוא. אז אותו דבר ככה איש ואישה מרגישים כשהכל מתוקן אצלם בבית. וזה התפארות שהיא התפארות של קדושה, שבן אדם יכול, בעל שם טוב אומר, שכשיהודי הוא מתנהג בצורה, מה זה התפארות של קדושה? שאני מתנהג בצורה כזאת, שהקדוש ברוך הוא יכול להתפאר בי. כמו שאבא מתפאר בבן שלו, ככה הקדוש ברוך הוא יכול. ככה ישראל אשר בך אתפאר, ישראל, זה עם ישראל, הוא הבני בכורי ישראל, והקדוש ברוך הוא מתפאר באיתן, מתפאר בנו. יש לנו עוד כלל שחזל אומרים, זה כלל, לא יודע אם נפתח את זה טוב, אפשר להתחיל עכשיו, לא יודע אם אנחנו נצליח לסיים את זה, זה עוד איזה... סוגיה מאוד מורכבת, מאוד מאוד משמעותית, בשכינה ביניהם הרב באריכות מדבר על זה, זה מאמר חז"ל, אל תרבה שיחה עם האישה. אוקיי, זאת אומרת שגם בכל דיבור צריך שיהיה דיבור מתוקן, לא רק באיכות של הדיבור, אלא גם במינון של הדיבור. הכלל, יש הרבה, חז"ל דיבור הרבה בשבח השתיקה, סייג לחוכמה שתיקה, כתוב לא מצאתי לגוף טוב אלא שתיקה, כתוב מילה בסלע, משתוקה בטרן, אם מילה שווה 100 שקל שתיקה, שווה 200 שקל. אוקיי, וגם בין איש לאשתו, חכמים אומרים, חז"ל אמרו, אל תרבה שיחה עם האישה, על מה זה נאמר? באשתו אמרו. אוקיי, על מה זה במיוחד? במיוחד באמת זה על ההתייהרות, דיברנו קודם על להתפאר, אבל יש גם זה להתייהר. אוקיי, יכול להיות שבן אדם לפעמים מרגיש, רואים זוגות כאלה, במיוחד בשלבים מוקדמים, הוא מרגיש, הנה אני מספר לאשתי כל מיני סיפורי פאר כאלה וזה, כי בכל מושך את אשתי, אז כתוב לשון חזל זה שלפעמים אישה היא לא רואה אלא לפנים, מה זה אלא לפנים? היא מסתכלת רק על הצד החיצוני, זה בעיקר בפגישות, אמרנו קודם שמצד אחד אם מישהו מתפאר מאוד, אז זה עושה חשק לבחורה לפעמים גם לזרוק אותו. אוקיי, חז"ל אומרים, שיש מאמר חז"ל, שמשרבו היהירים, אז בנות ישראל התחילו להתחתן, להינשא ליהירים. למה? שאין דורנו רע אלא לפנים, שרואים ככה רק את החיצוניות, זה מה שרואים. אז אומרים, כן, אומרים, שואל את הגמרא, הנה. ואז כתוב שמישהו, אחד החכמים אומר, שמישהו שהוא מתייהר, אז אפילו, לא רק שסתם אף אחד לא סובל אותו, גם אנשי ביתו לא מקבלים אותו.
אוקיי, מביאים פסוק שכתוב גבר יהיר ולא ינווה, לא ינווה, שאפילו בנווה שלו לא סובלים אותו. אומרים לא, שבהתחלה יכול להיות שבחורה עוד בהתחלה קצת נמשכת אולי ליהירות החיצונית הזאת, אבל בסופו של דבר הוא נהיה מזולזל, מזולזל. אז עוד פעם, אז איך צריך, איך מתקנים את זה, איך זה טוב? אז באמת מורנו הבעל שם טוב, הוא לימד אותנו את סוד החשמל. מה זה סוד החשמל? סוד החשמל זה חשמל מל. אומר שיש לנו חש, זה שתיקה, ולמל יש שתי משמעויות. יש מל מלשון חיתוך, כמו למול, לכרות את העורלה, ויש מל שזה בעצם מלשון דיבור. אז הוא אומר, בשביל להגיע לדיבור מתוקן, למל, למל השני, הדיבור המתוקן, אוקיי, צריך את לפני זה את ה... קודם כל שיהיה חש, חש זה הכנעה, זה לשתוק, וצריך שתהיה הבדלה, שזה המל, כמו שאמרנו, זה לכרות את, את מה שלא צריך להבדיל בין מה שלא צריך לכרות למול, להבדיל בין הקדושה לבין הקליפות שנתפסות בקדושה, ואחרי שבן אדם הוא עם הרבה הרבה עבודה של שתיקה, ממש הכנעה ושפלות, כיפשו אותו, וגם אחרי שיש לו עבודה פנימית של הבדלה, אז באמת הוא יכול להוציא איזה דיבור מתוקן, שבדיבור הזה אז גם דברים של התפארות, לכאורה הם מתמתקים ונכללים בשפלות הפנימית. כשהרב מסביר, לא ניכנס לזה, זה סוגיה בפני עצמה, אבל זה... הרב מסביר ששיחה יתרה זה דיבור מיותר, שדיבור מיותר זה גם יכול להיות באיכות, וזה גם יכול להיות במינון של מה נאמר, איפה ומתי. עוד ביטוי שכתוב, שאמרנו קודם שהאישה היא המלכות, אז מלכות זה גם הדיבור, וגם התפקיד של הדיבור זה שהתיקון בסוף זה נקרא בניין המלכות. זאת אומרת, אם אני מבין מה התפקיד של הדיבור, אני גם יכול להבין מה המינון המתאים של הדיבור, וגם יותר מהמינון בכמות, אני יכול ללמוד באמת מה התפקיד הפנימי של הדיבור. ואז ממילא, אם יש מישהו שיש לו דת בגדלות, דת גדולה ורחבה, אז הוא יכול באמת לבקר כמו שצריך את הפעולה של הדיבור שלו. אם אני מדבר, אני אומר כך, אני אומר אחרת, יש לי הרבה הרבה בקרה על הדיבור שלי. אמרנו קודם שמה זה התפארות חיובית? התפארות טובה זה התפארות שאם באה לשמח, לעודד את האישה, להוסיף לחיות, שמגיעה מלשון רחמים, שמגיעה מתוך רחמים. הלשון של הלשון בקבלה ובחסידות זה בניין המלכות, צריך לבנות את המלכות. מי בונה את המלכות, מי בונה את האישה? אז האיש, האיש הוא בפרשה שלנו, זה שגמלים ובניהם, בנאיהם, אוקיי, זה האיש הוא כביכול הבונה של אשתו. איפה זה בא לידי ביטוי? באמת התפקיד שלו זה לפתח את התודעה של האישה, אמרנו שהתודעה שלה זה התודעה של השפלות, התודעה של המלכות. איך האיש עושה את זה? אז הוא עושה את זה בדיבור, אבל על ידי דיבור מתוקן. בוודאי שזה גם הדדי, זה משני הצדדים. גם האישה, היא מתקנת את האיש על ידי הדיבורים שלה. אבל הלשון זה הבדל קצת, מה האיש עושה ומה האישה עושה. האישה היא מתקנת את האיש עם הדיבורים שלה, היא פועלת אצלו תיקון, והוא בונה את אשתו עם הדיבורים שלו. אז ממילא, גם המגמה של הדיבור, גם הסגנון של איך שאני משתמש בדיבור, זה משתנים פה במבואר, זה גם בספר של הרב, גם בשערי אהבה ורצון, גם בעין משמח. אז כתוב שמה זה לבנות את האישה? שבניין ראשוני אצל אישה, אז קודם כל לתת לה עצמאות. והעצמאות הזאת היא לפעמים דווקא על ידי שממעטים בדיבור. לכאורה, אם אני יותר מדי מדבר, אז אני איפשהו קצת חונק את הזולת. אני לא מספיק נותן מקום לזולת. מישהו שמדבר ומדבר, אז הוא לא נותן מקום לדיבור של אשתו, לעצמאות של אשתו. אוקיי, אז לכן צריך לפעמים, זה השתיקה, זה החש. אוקיי, אז באמת להתחיל, צריך להתחיל לפעמים עם מיעוט דיבור, וזה ככה עוזר לאישה, להיבנות, לפתח את הדיבור שלה. השתיקה הזאת היא כתוב הלשון בחסידות, בקבלה, שבניין המלכות מהגבורות. מה זה בניין המלכות מהגבורות לענייננו? שהבניין הראשוני של אשתי זה על ידי שאני מצמצם את עצמי, אני ככה קצת מדבר פחות. שוב, לפעמים אנשים יכולים לחשוב ששתיקה זה חוסר של אהבה, לא? לפעמים שתיקה זה ביטוי דווקא לאהבה הכי הכי גדולה. יש כל מיני סיפורים, סיפור מאוד מפורסם, מאוד מאוד יפה, שהיהודי הקדוש שלח פעם את התלמידים שלו, אמר להם לכו לאיזה יער, תסתכלו שם מהבית, מהחלון, תגידו לי מה ראיתם. ואז הם הלכו, הם ראו שם, שושבים שם באיזה בית, איש לעצמו ואישה לעצמו, זה שני בני זוג. כל אחד עסוק בעניינים שלו, היא מתעסקת עם מה שהיא עושה, הוא מתעסק עם מה שהוא עושה, ואין שם שום מילה. הם בשתיקה גמורה.
והתלמידים באו וסיפרו אחרי זה ליהודי הקדוש, אמרו לו, אנחנו הרגשנו שם אהבה מאוד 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 גדולה. אז הוא אמר להם, היהודי הקדוש אמר להם, זה אדם וחווה לפני החטא, ככה זה אדם וחווה בגן עדן. זאת אומרת, יכולה להיות מציאות של שתיקה, יש שתיקה שהיא גבורות לא נעימות, אבל יש שתיקה שהיא מלאה אהבה. אז השלב הראשון, שאיש ככה צריך קצת יותר לשתוק, קצת להמעיט בדיבור, וככה באמת לתת יותר מקום, יותר מרחב לדיבור של אשתו, ולתת לעצמות. אחר כך, אז אפשר באמת לקחת את הדיבור, ובאמת להגדיל את ה... להרחיב את התודעה של האישה על ידי דיבור, שהדבר העיקרי ש... שעושים ביחד, שבני זוג עושים ביחד, זה ללמוד תורה, ללמוד תורה, במיוחד פנימיות התורה, וככה באמת מגדילים ומרחיבים את, ה... את המודעות, את התודעה של שני הצדדים. וזה כבר עניין של חסד, זה... קודם אמרנו זה בעניין המלכות מהגבורות, זה צריך לשתוק. עכשיו יש פה הרבה הרבה חסד, וזה כבר חסדים חיוביים, זה חסדי דוד הנאמנים. לעבור משתיקה, להתחיל עם שתיקה ולעבור לדיבור, זה קצת מזכיר לנו באמת את הסדר, חז"ל אומרים ששלושה דברים תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. אז כתוב שזה יצר, תינוק ואישה. אז כתוב באמת שאם, שביצר, אז זה המקום שצריך הכי הרבה את השמאל דוחה, ואצל אישה צריך הכי הרבה את הימין מקרבת, ואצל תינוק זה המקום שצריך הכי הרבה איזונים אצל ילדים. אבל אחרי השמאל דוחה אצל אישה עיקר זה הימין מקרבת. וגם השמאל דוחה הוא בעצם בשביל לעזור לה להיבנות כמו שצריך. עוד נקודה אחת רק אחרונה, אנחנו לא נספיק את כל מה שהרב הסביר בשיעור הזה, אבל יש רק ננסה באמת להתבונן בדקות שנשארו לנו על על הדו-שיח הזה שיש בין היצר הרע שמתלבש כמו ציפור לבין שלמה המלך. היצר, שלמה המלך אומר לו, מה, איך אתה יכול עליי? אני גירשתי אותך מזמן. הוא אומר, אתה צודק, אני באמת לא יכול להפיל אותך בעבירות גשמיות, אני יכול להפיל אותך רק בגסות הרוח. רק בגסות הרוח? לכאורה זה ככה קצת מוזר. חז"ל מספרים, אומרים, הפסוק אומר שעל אפי וחמתי, הוא אומר, בית המקדש על ירושלים, חז"ל מספרים שבאותו יום של חנוכת בית המקדש, שלמה המלך התחתן עם בת פרעה, ובדבר הזה הוא גרם, כתוב שכשהוא נשא את בת פרעה, הלך מלאך גבריאל ונעץ קנה בים, וצמח שם סרטון שעליו נבדתה רומי, וזה כרך שמצר לישראל. זאת אומרת, באותו יום שבית המקדש, שלמה חנך את בית המקדש, באותו יום הוא מתחתן עם בת פרעה, באותו יום בעצם הוא גורם לגזרה של החורבן על הבית הזה שהוא בנה. אז באמת צריך, אז איך, איך כאילו, מה, אז כל הסיפור זה רק הגסות? איך ככה היצרה, ציפור אומר לו, כאן אני ככה על גסות, אני יכול להפיל אותך לעניין של הגסות, אבל רק בעניין של הגסות. אז באמת, מה זה, מי זאת בת פרעה? בת פרעה זה, זה, זה אב טיפוס של, של אישה לא כשרה, של אישה מהסיטרה אחרה. מה היא רוצה, אישה כזאת? אז היא רק רוצה לעורר את בעלה, שיתפאר, למלץ, לגרום לו להמון המון המון ישות. זאת אומרת, בת פרעה בסופו של דבר, מה היא רוצה? אז היא רוצה, היא מעוררת את שלמה המלך להתפאר במעשים שהוא עושה, בחוכמה הגדולה שלו, והיא כנראה גם הצליחה לעשות את זה. אוקיי, כשהם התחתנו, אז היא גם כנראה הצליחה לעשות את זה, היא באמת גרמה לו להתפאר, גרמה לו אותה גסות הרוח, שזה עוד נקודה שאפשר ככה קצת להתבונן בה, כל אחד יכול קצת להתבונן בזה, שנטייה של כל יהודי, זה אם חלילה וחס יש יהודי, שחלילה וחס הוא רוצה להתחתן עם גויה, להיות קשור לגויה, ששוב מבחינתו הגויה זה היצר, זה הגויה אשר בקרב לך, זה אז הרצון הזה כמו שלמה המלך, כמו עם הנשים שלו, עם נשים נוכריות, למה, מאיפה זה מגיע כזה דבר, שמישהו רוצה להתחתן עם גויה, יותר יפה, יותר עשירה, יותר טובה מהיהודיות, מה פתאום? מה פתאום? הוא רק מרגיש שאצלה הוא יוכל להתפאר יותר, באמת צריך להגיד בפנימיות, להגיד שזה באמת הסיבה, הטעם העיקרי להתבוללות חלילה שמשמרנו. הנקודה הפנימית שמישהו אומר שאצל גויה יהיה לי יותר קל להתפאר. אוקיי, היא לא יותר יפה, היא לא יותר עשירה, היא לא יותר טובה, אין לה שום תכונה יותר טובה מאשר יהודיה. אלא מה? היא תעורר אצלי את האגו, היא תעורר אצלי את ההתפארות, אצלה אני אוכל להתפאר בנחת, היא לא תבטש אותי כשאני אתפאר יותר מדי. אז זאת אישה לא טובה, זאת בת פרעה. מי זאת האישה המתוקנת, האישה מהצד הקדושה? אז באמת האישה, אומרים חז"ל, מי זאת אישה כשרה כשרה? מי שכמו שרה אימנו זה אחד שהיא עזר כנגדו.
והיא באמת מצילה את בעלה, אם חלילה וחס האיש מתחיל ככה באיזה קצת התפארות שלילית, היא ישר נותנת לו, ישר משפילה אותו, ומעוררת את המלכות שלה, את השפלות, זה הפנימיות, ולכן יש לה גם רגישות לאיזה כל שמץ של גאווה שלילית, זה הדוגמה מאוד מזכיר, מלך, מה מלך עושה? כתוב שהתפקיד של מלך זה ישפיל וזה ירים, אוקיי? ואז זה מה שהיא עושה. היא משפילה, אם היא רואה שבעלה הוא מתחיל להתפאר ולהתגאות, אז היא משפילה אותו. וכשהוא בענווה ובשפלות, אז היא מרימה אותו, זה ישפיל, וזה ירים. ככה היא מעודדת אותו גם לפעול ולעשות הרבה הרבה דברים טובים, אבל ברגע שהוא בשפלות. אז זה באמת, זה החן של, של האישה, כתוב שאשת חן תתמוך כבוד. מי זאת האשת חן? אשת חן בקדושה, זה אחת שהיא רוצה להעלות את הכבוד הזה של הקדושה. כבוד של הקדושה זה כבוד של מי שהוא ממעט, בכבוד עצמו, והוא רוצה להרבות בכבוד שמיים. זה האשת חן של הקדושה, וחלילה וחס, יש את האשת חן של הקליפה. אז בעזרת השם שככה נסיים לחתום, יש לנו עוד איזה כמה דקות. אז באמת רק נדבר קצת עוד טיפה מהאריזל, מי שככה קצת מכיר. אז האריזל אומר שיש שתי קליפות, מי זה שתי ציפורים שם על הגג, הציפורים שהמדרש מתאר. אז האריזל אומר, שיש שתי קליפות נשיות, שתי ציפורים של הלאומת זה, ככה אריזל אומר, זה האיגרת ונעמה, ככה קוראים להם. כאן כתוב שתי ציפורים, הם לכאורה זכר ונקבה, למרות שבלשון המדרש זה דו שיח בין זכר לזכר. אין פה הרבה אפשר להעריך ולהתבונן פה הרבה בכל המדרש, בכל הסיפורים, הציפורים, אבל הכלל יש, בעל שם טוב אומר, שהסכנה של הנחש, כתוב הוא ישוף חרוש ואתה תשופנו עקב הנחש, זה הגאווה, והנחש מקיש את האדם בעקב. מה זה העקב? העקב זה הסוף של כל מצווה שבן אדם עושה. אז שלמה המלך עכשיו הוא נמצא בעקב, הוא סיים עכשיו מעשה טוב הכי גדול, את בניין בית המקדש, ועכשיו הוא בדיוק בסיכון הזה, שיבוא הנחש ויקיש אותו. מה זה שהנחש מקיש בעקב? שכשאתה סיימת איזה משהו, ואז בא את שערה, גורם לך ככה לטפוח לעצמך על השכן, להגיד, איזה יופי, הנה עשית איזה משהו, לתת בתוכך, איזה קצת ישות. ואז באמת מי מגיע? מגיע שתי הציפורים האלה, שתי הקליפות האלה, הן נעמדות על הגג של בית המקדש, והן מנסות להזיק להשראת השכינה. איך מתקנים את שתי הציפורים האלה? ושזה צריך את מלך המשיח, כתוב שמלך המשיח, גם הוא נקרא ציפור, ציפור זה בגימטריה שלום, זה השלום האמיתי שהמלך המשיח בעזרת השם יביא לעולם, והמשיח הוא נקרא משמיע שלום, קוראים לו משמיע שלום, מבשר טוב, משמיע ישוע. איפה נמצא המשיח? עד שהמשיח מתגלה, כתוב שהוא נמצא בהיכל, כאן ציפור. ואחר כך כשהוא מתגלה, אז הוא עולה לגג בית המקדש, איפה ששתי ציפורים האלה עומדות, לשם המשיח עולה, כתוב שהמשיח עומד על גג בית המקדש, הוא מכריז ענבים, מי זה ענבים? הענבים זה האיש והאישה, זה שני ענבים שממעטים את עצמם מתוך ענבה, מתוך שפלות, גם כשאיש משתמח את אשתו עם התפארות של קדושה, כמו שאמרנו, שניהם בענבה, אז הוא אומר ענבים, ומתוך כך מגיעים להגיע זמן גאולתכם. תכף ומיד ממש, בעזרת השם, כן תהיה לנו ולכל עם ישראל, כל טוב, ששבת שלום, בשורות טובות, תודה לכל מי שהיה איתנו, בעזרת השם, להתראות בשבוע הבא, כל טוב.